חדשות ספורט יום רביעי, 14 באוגוסט, עומר גלאזר. ייתכן וכבר בשבוע הבא יחזור לשחק בכוכב האדום בלגרד השוער, נאחל לו החלמה מהירה אחרי פציעתו. עידו ויר ישחק בקבוצת הפועל תל אביב, רוחנה הושאל מהפועל תל אביב להפועל פתח תקווה. בגביע הליגות בארצות הברית, פילדלפיה העפילה לשלב הבא עם ניצחון 4-2 על סינסינטי, צמד לטייב בריבו. פנרבחצ'ה, אותה מאמן מוריניו, הותחה על ידי ליל במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שלישי. טוונטה ההולנדית הותחה על ידי רדבול זלצבורג, כאשר גלוך מבשל שער, וזה היה במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שלישי. משחק הגומלין. סטיו הבוקרס, שהדיחה את מכבי תל אביב במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שני, הותחה אתמול במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שלישי. סטיו הבוקרס הותחה מליגת האלופות, הותחה במוקדמות ליגת האלופות סיבוב שלישי, אחרי שהפסידה 2-3 ספרטה פראג. עד כאן הספורט יום לכולם, כותב לדרות.